הריבית הנמוכה. מאוד נמוכה. אנשים אומרים, למה? אין לי במה להשקיע. גם הנדלן, אנחנו לא יודעים מה פניו. שישכב. ואתה יודע כמה שישכב יש? מיליארדים. מה זה מיליארדים? 333 מיליארדים ליתר דיוק, שוכבים להם בעובר. אתה יודע למה זה קיים אגב? כי רוב האנשים אומרים, מה אני אתחיל להתעסק עכשיו בללמוד במה להשקיע, אבל אני לא רוצה לסכן את ה-100,000 שקל שיש לי, או 200 או 300 אירוע. נכון, אנשים הם סכומים גדולים. במיוחד ששוב, אין כרגע שום תגמול, אלא כן הולכים למניות ודברים מסוכנים, אבל אולי יש איפה. יניב חברון, שלום. אולי אתה תעזור לנו, אתה כלכלן, אסטרטג ראשי, אלומות. בית השקעות, ואנחנו רוצים לדעת מה לעשות עם ה-333 מיליארד שקל ששכחנו בבנק. קודם כל, ריבית נמוכה זה הסיבה, וצריך לזכור עוד דבר, הריבית הזאת תישאר נמוכה עוד שנים. לא רק בישראל, גם בארצות הברית, גם באירופה. זהו סופי, כי היה דיבור על זה של התחילו לעלות את הריבית. שנים, הריבית לא הולכת לעלות, העלו אותה בארצות הברית, בשאר המקומות לא העלו אותה, ולהפך היא יורדת כלפי מטה. חדשות טובות למשקעות. גם בישראל, האחה שלי תירד עוד כלפי מטה, ואם היה אפשר להוריד אותה לריבית שלילית, היו מורידים, אפשר בגדול, אבל בנק ישראל לא יעשה את זה. אז אחרי שהבהרנו את הנקודה הזאת, בוא נלך לאפיקים, מה נעשה עם הכסף? קודם כל הסיפור באמת מה עושים עם כסף. אז הפתרונות שבדרך כלל מציעים לציבור, זה אפשר ללכת תמיד, בין אם זה פקדונות קצת יותר ארוכי טווח, ולקבל שם אולי 1%, 2%, אולי אפילו טיפה יותר, אבל זה אומר שהכסף סגור לאורך זמן. יש כמובן את כל המוצרים המובנים של הבנקים, שזה סוג של קצת הימור על שוק המניות, אבל עדיין אפשר לקבל שם מצואה בסך הכל טובה. השוק המניות עצמו, הרי הרבה מהכסף נשאר שם בגלל שאנשים נורא פחדו בשנה האחרונה להיכנס לשוק המניות. אמרו, השוק כבר גבוה והגיע לשיאים. אגב, בשנה הזאת השוק עשה סדר גודל של 20% פלוס מינוס. מי שישב שם בבנק, אז זה לא סתם שם בבנק. הקווים האדומים שהיו כמה ימים, היו מסכים אדומים כמה ימים. ובאמת ראינו, זו הייתה שנה פנומנלית. היום שמסתכלים על קדימה, אז אנשים עוד יותר יפחדו להיכנס. ולכן, כשאני אגיד קרנות נאמנות, אז סביר להניח שאנשים יפחדו עוד יותר לקנות. אבל למשל, קרנות ההשתלמות עשו תשואות יפות מאוד ב-2019. קרנות ההשתלמות, גם קרנות הנאמנות, כמעט איפה שלא שם את הכסף בשנה האחרונה, בין אם זה היה באגחים, ובין אם זה היה בשוק המניות, האחוזים היו פנומנליים. כשאני מדבר על סדר גודל של 20%, זה תיק ממוצע שהורכב גם מאגחים וגם ממניות. שואלת השאלה זה מה אפשר לעשות קדימה עוד מעבר. אז קודם כל לגבי שוק הנדלן, ברגע שהריבית יורדת, וכמו שאתם יודעים, בונים לא ממש בישראל, להפך, דווקא התחלות הבנייה הלכו וירדו, אני חושב ששוק הנדלן כן תהיה לו הזנקה מחודשת, וזה אומר שהמחירים יעלו בקצב עוד יותר מהיר, ואני חושב שמשקיעים כן יחזרו לשוק הנדלן, זה הדבר הראשון. דבר השני, נדלן, אתה אומר, יתאושש בשנה הבאה, ב-2020, התחיל להתאושש. כבר רואים סימנים, אגב, של כבר רואים סימנים של עליות, אני חושב שהעליות יהיו הרבה יותר חזקות. תזכרו, אנחנו מדברים על זה שאנשים יבינו שהריבית לא הולכת לעלות לאורך שנים, ריבית על המשכנתא הולכת ויורדת, ולכן אני חושב, נוסיף לזה גם שתוכניות, כן, התוכניות מדשדשות, זה לא ממש קורה. כרגע אנשים יושבים על הגדר, ובגלל זה נראה שיש קיפון, הקיפון לא יימשך לנצח. בדיוק. אגב, אני רוצה לשאול לך משהו, אגב, הסיפור הזה של, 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 של הכסף בצד. הרי זה שלמדינה או לאזרחים יש כסף בצד, אנחנו הרי מעודדים, נכון? נכון, אבל מעודדים חיסכון נזיל. אני מסכים לחלוטין, אבל צריך לזכור שאנחנו מעודדים שני דברים. אחד, כסף בדרך כלל שהוא נזיל מדי, הוא לפעמים הולך לצריכה, ואז אתה אומר, צריכה מביאה לצמיחה, אבל זה לא תמיד ככה, כי הרבה מהצמיחה גם מגיעה החוצה, החוצה לארץ וכו'. הדבר השני, אנחנו כן רוצים אנשים שמשקיעים ומקבלים תשואה אפילו טובה לכסף שלהם. אחד הדברים שהלכו והתפתחו פה מאוד בשנים האחרונות, זה בעצם מה שנקרא ההשקעות האלטרנטיביות. זאת אומרת, אם אני לא משקיע בקופת גמל, או אם אני לא משקיע בתיק עצמאי, אז אני רוצה השקעה אלטרנטיבית. עכשיו, בדרך כלל שם נמצאות השקעות שהן טובות, בצורה גבוהה משמעותית. אני מדבר על צורות של 10%, 15% וגם 20%, שזה צורות פנומנליות בכלל, גם אם הריבית לא הייתה אפסית. רק שבדרך כלל אלה השקעות ששמורות, מה שנקרא, או למוסדיים, או ללקוחות קשירים. וזה אומר לקוח שיש לו מעל 8 מיליון שקל. זה אנשים שגם ככה יש להם כסף, והם אומרים, בדיוק. זה לא אנשים שיש להם כמה מאות אלפי שקלים בבנק עכשיו, וזהו. עכשיו, קודם כל צריך לזכור שכבר היום יש יותר מכשירים אלטרנטיביים, שהם הופכים להיות מכשירים ציבוריים, משמע יש להם תשקיף, וזה אומר שכבר אפשר להשקיע בהם, אבל צריך לזכור שבדרך כלל ההשקעות האלה לא נזילות. זה אומר, אם אני צריך את הכסף מחר בבוקר, אני לא יכול להשקיע אותו, למרות שיש את החשש הזה תמיד, שאם אני לא בן אדם מאוד עשיר, אז מחר בבוקר אולי אני אצטרך את הכסף הזה. בדרך כלל זה נשאר שם שנים ואני לא באמת צריך אותו. הדבר השני, ההשקעות האלטרנטיביות, זאת אומרת, הכל פסיכולוגיה בכסף. בדיוק, הדבר השני, ההשקעות האלטרנטיביות, שזה בדרך כלל השקעות באשראי, וזה השקעות בנדלן, וזה מתקדם גם למרכזים לוגיסטיים, וזה מתקדם לחוות שרתים, זה מתקדם להרבה מאוד דברים. הצועה פנומנלית שם להערכתי כן תגיע לציבור, כי אני חושב שיש פה הרבה מאוד מהלכים של רגולטורים לנסות ולהפוך את המכשירים האלה למכשירים יותר ציבוריים, כדי שציבור גדול יותר יוכל ליהנות מהם. אוקיי, רשמנו לפנינו, תודה רבה. עשית לי סדר, פתאום אני יודע מה לעשות עם הכסף שאין לי. לי אין 333 מיליארד, הכל אצל אלכסנדר לוקש. זאת האמת, צריך להגיד את האמת.